דניאלה כהן, ילדתי את הבת השנייה שלי. אחרי חודשיים נחשפתי להודעה בוואטסאפ. האמת ממש הייתה באותו רגע. אני קיבלתי ארוחה. זה ממש עזר לי, זה באמת ממש חיזק אותי באותה תקופה הייתי ממש לבד. דניאלה פנתה אליי כשעוד הייתה יולדת, וזכיתי באמת לעשות לה את הארוחות בוקר. זה היה בתקופה שבאמת רק אני הייתי עושה את זה. ואחר כך כשזה התגלגל קצת והתפתח והרחבנו את הארגון, אז היא באמת הצטרפה כמתנדבת. יש לנו זוג חברים, בעלי בעצם הכיר ביניהם. היינו כזה בקשר סבבה, כאילו עד שנולדו לנו ילדים. ואז באמת ככה התחזק יותר הקשר. אני מאור ברבי. חודשיים בערך אחרי שילדתי, היינו באיזשהו תסבוכת רפואית. הבנתי שהיא לא גדלה כמו שצריך. הפנו אותנו לאולטרסאונד, גילינו שיש לה איזושהי צ'יסטה שחוסמת דרכי מראה. ומשם התחלנו את כל התהליך הרפואי. עם זה כל הקושי שלי, גם לקום ולהכין אוכל לעצמי, אם היא לא אוכלת, אז למה שאני אוכל? מין סוג של אשמה כזאת. כשמאור ילדה את הבת השנייה שלה, שלחתי לה ארוחת בוקר. היא ישר סיפרה לי בהתלהבות על שפרה רפואה. זה היה לי מאוד קשה. אמרתי לה, אני אסתדר. אחרי אולי כמה ימים, היא דפקה לי בדלת, והיא באה לי עם מגש של ארוחת בוקר. עוד פעם סיפרה לי על שפרה רפואה. אמרתי לה, תקשיבי, לא מתאים לי. ארוחת בוקר שלה הייתה ממש מושקעת. היא הספיקה לי כל היום. אני זוכרת לא רק לי, גם לבעלי, וגם לגדולה שלנו. זה נתן כוח, ממש. התלבטתי עם עצמי, ואז אמרתי, יאללה, אני אעז. מאור, שהיא פנתה אליי, קצת חששה, כי היא הייתה כמה חודשים אחרי לידה, זאת אומרת, אחרי הזמן שבו אנחנו כותבים, אבל כמובן שאנחנו נותנים מכל הלב, שמחות לעזור כל אחת לפי הצורך שלה. בהמשך היא גם הגיעה למפגשי ראש חודש, כמובן היא גם הצטרפה אלינו למערך המתנדבות. זה כל כך הרים אותי, וכל כך נתן לי כוח, שאמרתי, אני חייבת לעשות את זה גם. איזשהו אחד השבועות שהשתבצתי באיזשהו בוקר, והבוקר הזה, במקרה, היינו צריכים ללכת לאשפוז ראשון. אני כולי ב7 בבוקר מכינה את 2 ארוחות, והכנתי גם לי ולבעלי, כי ידענו שאנחנו הולכים לבלות יום שלם בשניידר. אני זוכרת במיון, ואוכלים, וואו, עכשיו אני אעשה עכשיו, לדעתי לה. לידה, מושג מה קורה. זה גם עוד יותר את העצומות. מאוד חשוב לנו הגב התומך לילדת, שהיא תדע שמה שהיא צריכה. אחרי חודשיים, הילדה שלי עברה השתלת כבד. לקחתי לה את האונה. אחרי שחזרתי, אחרי הניתוח, הייתי במצב של לא יכולתי שום דבר בבית. ממש מוגבלת. פתאום דופקים. וואי. מינה, אני זוכרת מישהי הביאה לי, אומרת לי, מזל. רגע, מה מזל? כאילו, היא לא נראית שלא ילדתי. ואז אמרתי, וואי, ילדתי מחד. וזה נתן לי מטורף. וברוך השם, לפני חצי שנה גם ילדתי. וגם עוד פעם זכיתי, לא בשבוע אחד, בשבועיים, עוד מישהו אחר, שלא מכיר את הסיפור שלי, שנותן לי כי באמת הוא רוצה לתת.